לבלו-ריי, או לערוץ 2, או לאינטרנט, ליוטיוב, או לכל דבר אחר. מה שפיליפס מנסה לעשות זה דרך הטכנולוגיה להחיות את הפעילות ולהחיות את ה... ולרגש אתכם באופן ששונה ממסכים אחרים. ולכן עושים דברים כמו האמבילייט, שאנחנו ייחודיים פשוט, מוציאים את האור מחוץ לקופסה שאתם רואים מול העיניים. עושים דברים כמו ה-21-9, שתראו אותו, שהוא המסך היחיד בעולם שמשדר בסינמסקופ כמו שצילמו בהוליווד. כמו מסך קולנוע. יש 16-9, המסך הרגיל.